תל אביב, משפחת יעקב, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, שיעור מאוד מאוד מיוחד, אני אשתדל לקצר אותו ולתת אותו קצר וקולע, ולא להאריך בנושא, אלא לתת אותו באמת במינון הנכון, כדי למצות ולהגיע לערך העליון ביותר, לדבר שהוא ערך עליון ביותר, וזה בעניין הדברים שקשורים למשפחה, זוגיות וילדים, שזה ערך עליון בתורה וחשוב ביותר. התורה הקדושה כותבת, וכל הדברי תורה האלה כמובן היום, קודם כל להצלחת המשפחה, שבעזרת השם נדע בשורות טובות וישועות ונחמות, ושהשיעור יהיה לרפואת הרב יוסף פינטו בן רבנית זרי, לרפואת והצלחת בני משפחת יעקב, שי וכן והילדים, משפחת דיגמי, שלמה, רבקה ובני משפחתם, לדודה לאה ברזילאי ולרפואת מאיר בן בדריה ולרפואת ישראל בן רחל חנה ולרפואת אוריה בן חנה ולזיווג של אורטל בת רחל פריאל, ותודה לאביך היה לעזרה והתרומה לערב הזה, ותודה לכל מי שנמצא כאן גם. שיהיה לנו... אפשר להגיד רפואה שלמה, מישהו שלא ניתוח בגב קשה מאוד מאוד של הרבה שעות, מחר, יצחק בן רותי. יצחק בן רותי, רפואה וחיים אמן. קהל קדוש. בספר במדבר, כ"ד ה', כתוב ש... על התא המשפחתי, שקוראים לזה תא משפחתי, כן? אני לא יודע למה קוראים לזה תא משפחתי. ביהדות קוראים לזה ערך המשפחה, יש ערך למשפחה. בחילוניות קוראים לזה תא משפחתי, כאילו זה תא. כשאתה אומר תא, זה תא של כלא. זה תא של בית סוהר, של מאסר. משפחתיות זה לא מאסר. הורים צריכים להחדיר לילדים שלהם מגיל קטן, שלבנות משפחה זה לא תא, זה לא בית כלא. ההפך, זו זכות שלא ניתנה לכל אדם, וזו זכות שאין אותה לכל בן אדם בעולם. ההפך, אנשים היום ממהרים לפרק את המשפחה, אנשים היום ממהרים לצאת מהמשפחה, אנשים היום ממהרים לא להיות חלק מהמשפחה, או גם לא להביא משפחה חדשה. היום יש טרנד בעולם של נדאג לעצמי, נעשה לעצמי, נחיה למען עצמי, למה צריך לחיות ולדאוג למען אחרים? אני אהיה איתה, טוב לי, לא טוב לי, אני אשחרר אותה אם לא טוב לי, למה להביא ילדים, למה? בוא נחיה, חיה ותן לחיות. הרבה אנשים היום חיים בטרנד הזה של תא משפחתי. מבחינתם זה תא. היהדות לא קוראת לזה תא משפחתי, אלא ערך משפחתי. הוא ערך עליון. מספר הרב דסלר, שהגויים פעם התקנו בו, ואמרו לו בפניו ככה, אמרו לו הרב, גויים אנחנו, ויהודים אתם, אתם יהודים, אנחנו גויים. אמר, ואיני יודע למה מתקנים בתורה שלכם, ושורפים אתכם על שם, על שם היותכם יהודים. אני לא יודע למה הוא אמר לו, אותו גוי. אמר לו, דבר אחד יודע אני, במה מתקנה אני? בך. אמר לו, למה שורפים אתכם? אני לא יודע. למה טופחים בכם ושונאים אתכם ומקנאים בתורה שלכם? אין לי מושג. אבל דבר אחד אני יודע, שלום הרב, דבר אחד אני יודע למה אני מקנא בך. את זה אני כן יודע. אמר לו, למה אתה מקנא בי? אמר לו, אנחנו מלומדים שטוב להחזיק ולגדל כלב וחתולה בביתנו, ואם להביא ילדים צריך מסופקים באחד או שניים שלא יכבידו עלינו ולא יפריעו לשגרת חיינו. ככה הוא אמר לו, בשפה הפשוטה, להביא ילדים זה מעמסה, להביא ילדים זה כבד, להביא ילדים זו דאגה, זה הוצאות, עדיף כלב חמוד וחתולה ביתית ואולי ילד שניים שיהיו ככה, אתה יודע, בכל זאת שמשהו ימשיך. אמר לו, אז במה אתה מתקנא בי? אמר לו, שאתם פורים ומרבים משנה לשנה, ומשפחתכם גודלת ומתרבה, ואינכם יושבים ארבעה אלא עשרות בשולחן אחד ארוך.
ובזה אני מתקנא בך מאוד. אמר לו הגוי, בשפה שלנו, לראות אתכם יושבים כל שבוע בשולחן גדול עם מלא כיסאות, ואנחנו פעם באף פעם, חג כזה וחג כזה ויום כזה, יושבים ארבעה, אני מקנא בך. אמר לו, לא הייתי שורף את תורתך על כך, אבל מתקנא אני בך על כן. אני קנאי לזה. לראות אתכם יושבים ביחד כולם. עוד ילד ועוד ילד שמחים, מבורכים, מברכים, אוכלים, שרים. ואנחנו יושבים ארבעה אנשים פעם באף פעם, אני מקנא בך. התורה באה ואומרת שמשפחה אכן זה לא תא. משפחה זו זכות. פעם היו מחתנים ילדים מוקדם, לא כי היו רוצים להתפטר מהם. לא כדי לשלוח אותם להיות בוגרים מגיל קטן. אלא ללמד אותם שבמקום ללכת להישרט בחוץ, לעבור קביעות בחוץ, להיות בררן אחרי שחווית הרבה דברים, להיות בררן אחרי שחווית כל מיני גברים, התורה מלמדת שלהיכנס לתוך הכן המשפחתי, ולא אתה המשפחתי, זה הדבר הכי מבורך. שי, תדע לך, שילד, ילדה, נער, נערה, גודלים, זה כמו עץ, כי האדם עץ השדה. והדבר הכי חשוב ללמד ילד, זה שלא סתם באת לעולם, אלא באת לעולם כדי להביא משפחה חדשה ולקיים עוד משפחה משלך בישראל. נכון, לא כולם מביאים ילדים בקלות או מביאים ילדים בכלל, למרות שהם רוצים. לא כולם מתחתנים מהר למרות שהם רוצים, נכון. אבל הקדוש ברוך הוא בוחן אותנו לפי הרצון וההשתדלות שלנו, לא לפי התוצאה שלנו. עצם זה שילד גודל, שאני גודל ויבוא היום שלי ובו אני צריך להקים משפחה משלי, זה ילד בריא. כי הילדים של היום לא מגדלים אותם לגדול להביא משפחה. מגדלים אותם לגדול, להיות מישהו, להשיג הישג, לקנות משהו, לטייל, לאכול את העולם, ואז אולי להתחתן. תשים לב שהרבה הרבה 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 אנשים שמגיעים לגיל 30 לצורך העניין, הרבה יותר קשה להם למצוא אישה או למצוא מישהי שמוצא חן בעיניו יותר. למה? כי מרוב מה שהוא ראה, מרוב מה שהוא חווה, מרוב שהוא כל כך טעם, מרוב שהוא כל כך היה ונגע, אז הוא לא מוצא את האחד שתמלא לו את כל מי שהיה איתו ביחד. כי אין מושלם. יש את זאת שהיא הכי טובה לי. אבל אחרי שאתה רואה הרבה כאלה, טובות ונגמר, עוד אחת ונגמר, ועוד קצת ונגמר, אתה בכלל לא תמצא את המישהי המושלמת. אין מושלמת. אבל יש את הכי טובה. הסיכוי של בחור צעיר להתחתן מוקדם ולמצוא מישהי טובה, הוא יותר מאדם חכם, גאון, שהשיג, קנה, רכש, גדל ואז מתחתן. למה? כי בגיל 30, 30 ו... אתה כבר בררן. אתה כבר אומר, טוב, הראשונה היה בה אחד כזה, השנייה היה בה כזה, והשלישי היה בה כזה. אני צריך להביא משהו שהיה בכולם, רק את הטוב שהיה בהן להביא באחת. אין את זה. לכן אדם שמחכה להמתין, הוא ממתין ליום של החופה שלו, ליום של החתונה שלו, אדם שמלמדים אותו, לך תהנה, תיסע תבלה, תראה את העולם, אל תמהר, אל תתחתן מוקדם. רבותיי, זה רק בדור המקולקל והמסריח הזה שלנו. כל הדורות הקודמים. אני באתי ממשפחה שסבתא התחתנה מוקדם. אבא שלי התחתן ואימא שלי בגיל 18 מוקדם. אני התחתנתי בגיל 20 מוקדם. הבן שלי התחתן בגיל 19 מוקדם. והיום אני בגיל 42 נהנה מהנכדים שלי. אמן. אני אמן, חן לאמור. ואני מטייל איתם, ואני חווה איתם, ואני יוצא איתם, ואני צוחק איתם, ואני איתם. תראה את העולם היום. היום אין את זה. היום זה כבר הולך ונגמר. הדורות שלי, של אבא שלי, סבא שלי, הולכים ונגמרים. היום ילד שאתה מחתן אותו מוקדם, אתה נקרא דפוק, חולה, פנאט או משוגע. אני אומר לכם שמי שמחתן את הילד מאוחר,
או דוחה מהילד להתחתן מוקדם, הוא הפנאט החולה והמשוגע. אם הילד שלי יצא עכשיו לעולם, והוא ילד חכם ויפה, והוא יצא לעולם הזה, אתה יודע מה אני אומר? אם בדור של סבא שלי, שלא היה זנות ופריצות, וכאלה הריות כמו היום, התחתנו מוקדם, ההפך. היום צריך עוד יותר מוקדם. כי אם הוא לא התחתן מוקדם, אתה יודע מה הוא יספיק לראות בשבוע בחוץ? פעם, בשביל להשיג בחורה, היית צריך לרדוף אחריה, לכתוב לה מכתבים, להשים לה פסמים, לשלוח לה פרחים, לכתוב לה סביונים, ונרקיסים, ורקפות, והעקפות. סליחה שאני אומר את זה, אבל פעם בשביל לקבל מבחורה חיבוק או איזה נשיקה בלחי, זה היה צריך להביא לה שתי טבעות נישואים. היום, הוא לא יודע איך קוראים לה. והוא כבר לילה שלישי איתה באיזה פינה. זאת אומרת, תקשיבו שנייה אחת, חשוב לי השיעור הזה כי הכנתי ועמלתי עליו מאוד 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 קשה, שיש פה מילים שאולי קצת ישמעו רגע קצת אנטיקות, או קצת מיושן, או קצת רגע פרימיטיבי, אני הכי לא פרימיטיבי, באמת שלא. ואני כיוונתי את הילדים שלי מגיל קטן להקים משפחה משלהם, מסיבה אחת, כי להקים משפחה ולהתחתן זה לא כלא, זה לא תא, זה כן. זה משפחה, זה דבר הכי יפה, זה ערך עליון ביהדות, זה המשכיות, זה הכי נכון. ולפחות אם לא יצא לנו, לפחות לעשות השתדלות. אז זה לא עכשיו שיחה עם מי להתחתן, כן? יכול להיות שנפלנו בזה, נופלים בזה, ייפלו בזה. אנחנו מדברים על צורך העניין להתחתן. ללמד ילד מגיל קטן, אני מחכה שיהיו לך ילדים ממך. אני מחכה שתבוא לפה עם אשתך. אתם יודעים כמה היום שיחות יש בין הורים לילדים? וגם רבנים שדורשים דרשות, ששאלתי כמה מרצים, האם דיברתם על הנושא הזה? לפני השיעור הזה. אמרו לי, וואלה לא. אמרתי, כמה חבל שלו. כמה מפספסים את הדור הזה, מלמדים אותם הכל סטס. אבל אף פעם אתה לא שומע בבתים של אנשים, אתה לא שומע שיחות כמו, להכין את הילד ליום הזה, אני מחכה שתתחתן. אני מחכה שתבוא לכאן עם אשתך. אני מחכה להיות תחת החופה שלך. אני מחכה כבר לראות את הילד שיוצא ממך. לא מדרבנים את הילדים לזה. ההפך, ילד בגיל 22 רוצה להתחתן, מה אומרים לו? אתה משוגע, זה מוקדם. מה הספקת לראות, מה ראית, לא ראית כלום. אבל מה יש לראות? אני שואל, מה יש לראות היום בחוץ? אם אני אשאיר את הבן שלי אצלי בבית, אז אני הופך אותו לאיזה טפיל, הופך אותו לאיזה נצלן, הופך אותו לאיזה הצלן. ההפך, ילד שיוצא לחיים שלו משלו, הוא מתחיל להעריך את הבית שממנו הוא יצא. כי עכשיו לשלם שכירות, הוא מבין מה אבא שילם. עכשיו להתחיל לעשות, הוא מבין מה אבא עשה. עכשיו שהוא קונה קצת קניות לו ולא אשתו, הוא מבין כמה אבא קנה לי, לאמא ולעוד ארבעה. הוא מתחיל להעריך. ילד שהולך לתוך הקן שלו, הוא מעריך את הקן שהוא יצא ממנו. זאת אומרת, רק בשלב הזה של החוסר חינוך הנכון, שלא מחנכים ילדים להתחתן מוקדם או להתחתן בכלל או לעשות צעד כזה, הוא צעד שאתה הורס אותו. כל זמן שתשאיר אותו אצלך בבית, אז אין לו הוצאות, אין לו דאגות, אין לו משכנתות, אין לו. אז הוא רואה מה הוא עושה, הוא הולך, עובד, הולך לצבא, חוזר, לא יודע, הולך ללמוד, חוזר. אז הוא יכול בכסף שלו לעשות גרס חופשי וסמים על הבעל הנעלן ולצאת עם בחורות חופשי. ולעשות מה שהוא רוצה, למה, מה חינכו אותו כל החיים? החיים קצרים, תהנה, תבלה, תראה, תאסוף, תאגור. ובעצם ההורים היום, בידיים שלהם, גומרים את הילדים. כשאתה מסתכל על הדור הגמור הזה, אתה שואל למה הוא כזה גמור? אחת הסיבות זה שהשארנו ילדים בבית. שלא נתנו להם ולא הסברנו להם כמה חשוב להתקדם ולעשות צעד כזה, וזה לא מוקדם. רוב רבותינו בתורה ובגמרה התחתנו מוקדם. למה? כי ההשגות שאתה משיג, התובנות שאתה מבין, החוכמה שאתה מחכים, הניסיונות שאתה עובר, זה בונה אותך. זה בונה אותך להיות חזק יותר. אתם יודעים, היה פעם אדם רחמן, והוא ראה פרפר בתוך גולם. אתם יודעים איך הפרפר נהיה פרפר. והוא ריחם, אז מה הוא עשה? הוא הוציא את הפרפר מוקדם. איך שהפרפר יצא, ניסה לעוף ומת. רבותינו אומרים לו,
יש רגעים, אל תרחם בהם. מה זה אל תרחם? אתה רואה את הפרפר? כל זמן שהוא בתוך המקום שהוא נמצא בו, הוא נלחם. הוא רוצה לצאת והוא לא מצליח. בינתיים מה קורה לו? הכנפיים שלו מקבלים שברים. הכנפיים של הפרפר מקבלים שריטות. הכנפיים שלו מתחזקות, מתחזקים, הוא מתחזק. ואז שהוא מוכן, הוא שובר לבד, יוצא ואף. למה? לכל דבר יש את הזמן שלו. זה שהוא לא יצא, זה כי הוא רוצה להתחזק במקום שהוא נמצא בו. כשהוא יהיה חזק, הוא יצא והוא יעוף. אם תוציא אותו לפני הזמן, הוא ימות. אומרים חכמי המוסר, והפך הדבר הוא בחינוך הילדים. שאומרים לילדים, יישארו בביתנו, כדי לשרתנו, וכדי שיהיה לנו נוח, וכדי שניתן להם ליהנות שיראו, ואנחנו בעצם, מה שעשינו, אנחנו הורגים לילדים את החיים. ובעצם זה שהם משאירים אותם בביתנו, שמים אותם בתוך תא שלא ירצו לצאת לעתיד לבוא. למה? נוח לו. הוא התרגל לזה שהוא חי על חשבון אבא, גז על חשבון אבא, אין ארנונה, אין מים, אין חשמל, אין כלום. הוא עושה כסף, מה הוא מרוויח? 8, 9, 10. הוא מה עושה? קונה עוד משהו, קונה עוד זה, מעשן עוד טיפה, יוצא עוד טיפה, יוצא למועדון. ההפך, יהיה לבחור שמתחתן מוקדם. הוא מבין שיש לו אחריות, אשתו עובדת, הוא עובד. אוספים, בונים בית. אוספים, יוצאים פעם בשצריך, נהנים מהחיים. למה? יש לו אחריות. אחריות זה מצווה שיש לך אותה. ההפך, הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לך אחריות. הוא רוצה שתאסוף את הכסף ותהיה מתון. כי אם יהיה לך הרבה שפע, אתה תהיה פושע. ילד שיש לו שפע, הוא נהיה פשע, אותם אותיות. הוא עושה פשע. ילד שאין לו ילדים, אז אין לו למה לדאוג. ההפך, כך הרבה אנשים שישבתי איתם שהם יוצא בצוהר. כולם באותה נשימה אומרים לי. עכשיו שהילדים שלי גודלים ויש לי ילדים, זה פעם אחרונה שאני כאן. ואלה שלא היה להם ילדים והיו בצוהר, אומרים לי, תשמע, מה אני אגיד לך? וואלה, בסדר, עברתי פה את זה. מחר הוא יחזור לשם. למה? אין לו בשביל מה להישמר. אין לו בשביל מה לשמור על עצמו. ילד שהוא הפך להיות אבא, הבחור הזה נהיה אבא, יש לו אחריות. האחריות שומרת עליו. שתבינו, היום זה אחת הטעויות הכי גדולות בחינוך הילדים. לא מדברים איתם על זה, לא מחנכים אותם לזה, לא דוחפים אותם לזה, ההפך. אל תחשוב על חתונה מוקדמת, אל תתחתן מוקדם, תהנה, תעשה טריפ, לך לתאילנד, לך לאולו, לבולולולו ולהונלולו, ותחזור כולולולו. גומרים את הילדים. ההפך, ילד הופך להיות אדם אחראי יותר כשהוא ניסה. פתאום הוא עושה חשבונות, ישי, על מה אני מוציא ועל מה לא. לאן אני הפעם הולך ואם אני יכול לאפשר לעצמי. פתאום הוא מעריך את אבא שלו, תראה מה זה. כמה זה לא קל לעשות קניות היום בים רמי לוי או חננוף, לא משנה איפה. אני לא פרוזנטור של אף אחד, ברוך השם. אבל פתאום הוא מעריך את זה שעכשיו לא ילך לפח. ילד שגודל את זה לאבא שלו? הוא עכשיו אוכל חצי צלחת, חצי לפח. לא מעניין אותו. שהוא קונה לעצמו לבית הקניות, הוא לא יזרוק בחיים את החצי צלחת. הוא ישאיר אותה למחר. וכשהוא יבוא אליך, הוא גם יעריך את מה שיש אצלך פתאום. למה? כי עכשיו הוא יודע מה זה כשיש לו כן משפחתי. לכן כל כך היה חשוב לי בשיעור הזה אצל חן ושי האהובים שלי. כל כך היה חשוב לפתוח בפתיח אחד קודם כל בעניין המשפחה וחינוך הילדים. שאותו התבקשתי לדבר ורציתי להביא משהו מקורי, חדשני, רענן. משהו עכשווי שאולי נשמע מיושן, אבל בכלל לא. אז קודם כל בחינוך הילדים בעניין המשפחה. אשריכם שאתם נשואים, ברוך השם. אני שמח שאתם בעל ואישה. אני שמח שיש לכם ילדים. אני גם רוצה, אולי זה קצת מוקדם בגילאים שלהם, אבל אני רוצה גם עכשיו שתדעו, שמגיל קטן, דחפו אותם להתחתן, להקים משפחה, להביא ילדים, לעשות חתונה מוקדמת. תאמינו לי, תאמינו לי, אתם לא יודעים כמה צרות אבא מונע מעצמו שהוא מחתן את הבת שלו מוקדם. נכון שצריך להיות עם האדם הנכון. נכון שצריך להיות עם המישהו הנכון. נכון שצריך להיות האדם הנכון. אמת. לא רק חשוב להתחתן, גם חשוב עם מי להתחתן. נכון. אבל קודם כל רציתי להעביר את הנקודה של החשיבות.
מקווה שבדקות האלה, בפתיח שלי, את הנקודה הזאת של החשיבות, אני מקווה שהצלחתי להעביר. ועוד דבר אחד קטן לגבי חשיבות הנישואין בגיל מוקדם, שאני אומר מוקדם זה 18 ומעלה, לא לפני, אבל הוא צריך להיות מוכן לזה בגיל 18, לא בגיל 18 לדבר איתו על זה. אני רוצה להגיד לכם משהו בעניין חשיבות החתונה המוקדמת. אני חיתנתי לפני שנתיים את הבת שלי שהייתה בת 18 וחצי. היום ברוך השם עוד חודש אמור להיוולד לי נכדה, נכד שני שלי. תודה רבה. ואני רוצה להגיד לכם משהו. אני מסתכל על הדור הזה היום. אני מסתכל על הבנות היפות והמתוקות של הדור שלנו, האחייניות שלי שאני אוהב למשל, כן? עליהם אני מדבר, כן? ואני כל כך מתפלל שהם יתחתנו גם מוקדם, ושואלים אותי לפעמים אנשים, למה? למה? אז אני אתן לכם את הלמה בתשובה פשוטה, למה? למה כן? קודם כל, הסבתות שלנו שהתחתנו מוקדם לא עשו טעות. הם לא הספיקו להתלכלך, ולא הספיקו לקבל קביעות וסריטות מבחוץ, ויש הרבה כאלה. אבל למה? זו הסיבה העיקרית. היום כשבחורה לא מתחתנת מוקדם, הגיל, ונשים יודעות את זה, כי זה כתוב אצלנו בכתובים, הגיל, לכל אישה, לכל גיל של אישה יש ההתפתחות שלה, היצר שלה, הרצון שלה, הוא נהיה עוד יותר או יותר או שונה. זאת אומרת שהיא קטנה, היא רוצה להיראות יפה. שהיא גודלת, אז היא כבר רוצה עגלה עם בובה. כל ילד, ילדה שאתה קונה לו מתנה למועד שהיא קטנה, עגלה ובובה, משחקת עם תינוק. ילדה רוצה להיות אימא מגיל קטן, שתבינו. זה לא אני רונן שאולוב אומר. יש ספר שנקרא פסיכולוגיה תורנית. זה פסיכולוג זקן מאוד, קדוש שבקדושים, שהוא התעסק רק במוח היהודי, לראות מה המוח היהודי, איך לוקחים את התורה ומשלבים אותה עם מוח יהודי, איך דוחפים למוח היהודי את התורה היפה הזו. והוא אומר דבר פלא. תראו, הוא כותב דבר שאולי לא חשבנו עליו. כי אנחנו בדור של דור תהפוכות, אנחנו היום אצלנו הכל הפוך. אבל קחו ילדה קטנה, כן? לא של הדור שלנו אולי, בסדר? קחו ילדה קטנה לפני 10 שנים, 20 שנה. קחו את אלה שהיום הם 20+, שהם היו ילדות קטנות. מה המתנה הכי יפה הייתה לילדה? מה היא הייתה רוצה? כל מתנה הייתה רוצה עגלה עם בובה. והיו כאלה משחקים של כמו בקבוק שתייה שכאילו נגמר, מכירים את זה? אם ילד יבקש עגלה עם בובה, עם הלב ואבא לב, כן, זה לא. השנה אין מצד, אז הוא לא יכול להיות שם. אבל, כן, חולדה ביטל את המצעד השנה. בקיצור, כל ילדה קטנה, מגיל קטן מקטנותה, שימו לב, יש לה רצון להיות אימא. קחו עכשיו ילדה שנולד לה אח או נולדה לה אחות. מה הדבר שהיא הכי רוצה? להחזיק אותו. מה היא הייתה עוד רוצה? להאכיל אותו. מה היא גם מתחננת לאימא שלה? שתצא תבלה, היא רוצה להיות בייביסיטר על האח שלה. תראו ילדים, עד גיל בת מצווה, עד הגיל הזה שיש כבר את היצר הרע, מתחיל יצר הרע בגיל מצווה, מכימה שמתחיל מצווה, מתחיל יצר הרע. איפה שמתחילים המצוות, מתחילים היצרים. שיעור תורה שהוא מקולקל, קל להכין. שיעור תורה שהוא לא מקולקל, קשה לארגן. תמיד, איפה שיש מצווה גדולה, יש יצר הרע גדול. אז מאז שמתחילה ילדה להיכנס למצוות, מתחיל גם יצר הרע. אבל קחו עד גיל 12 של ילדה, היא עושה הכל ורוצה להידמות לאימא, להיות אימא. למה? כי בתואר של הילד, הרצון של הילד, בתואר שלו, להיות אימא. לשם כך נולדה אישה, לרצות להיות אימא. גם בחור צעיר, תראו אותו מגיל קטן, משחק בחשבונות, עושה חשבונות עם מחשבונים, משחק אותה כמו אבא, זה, כל מיני דברים. רוצה להרגיש כזה אבא, אני שומר על הבית, הולך עם אמא שלו לאיזה מקום, אם מישהו יסתכל עליה, או אמא, זה, משחק אותה, אני גבר. אני בחור טוב מגיל כלום. הוא רוצה להיות אבא. ואז מתחיל יצר הרע. שם צריך להתחיל לדחוף לילדים את המושג והעניין שהחלום שלי לראות אותך אימא. בכלל, להשאיר לה את מה שבתואר שלה, בילדות שלה, היה הרצון שלה להשאיר לה אותו. למה? כי ברגע שילדה מתחילה לאבד את הרצון להיות אימא, ברגע שילד מתחיל לאבד את הרצון להיות אבא, ברגע שילדה מתחילה לאבד את הרצון להיות אישה, היום הבת שלי קטנה בת 11, יש להם הולדת,
במוצאי שבת, והיא כבר עכשיו כבר רוצה, כבר אומרת, אבא, אני מה זה רוצה להתחתן, ואני שמח. אני לא אחתן אותה בגיל 11, כן, חס שלום. אני לא משוגע כמו שיש לא מעט משוגעים בעולם. יש גיל לכל דבר, יש זמן לכל דבר, אומר שלום המלך, יש עת לכל דבר. אבל השמחה שלי שהיא רוצה להתחתן. למה? היום יש סרטונים בטיק טוק, השם ירחם, השם ירחם. הראו לי איזה סרטון של אבא מסביר לילדה שנישואים זה כמו גן שעשועים ואפשר להיות רק על מגלצ'ה אחת או על איזה מתקן אחד. אז הילדה הקטנה יושבת ואומרת לו, אז אבא, אז אם זה ככה אז לא צריך להתחתן. תבינו כמה העולם דפוק. אבא מחנך ילדה שהעולם זה גן שעשועים, צריך ליהנות מכל המתקנים. ואם מתחתנים, נהנים רק ממתקן אחד. זה חולה. כאילו אתה רוצה להגיד לבת שלך, אל תתחתני עם גבר אחד ותתמסרי לאחד, אלא תעלי על כל המתקנים, שבי על כל הכיסאות, תזוזי בכל התזוזות, שינענעו אותך כל המכשירים בלונה פארק, תעשי מגלצ'ות ותסתכני בכל ההסתכנויות, גם תצלמי בדרך את כל מה שאת עושה, ואז שאת יורדת מרוצה בגיל 30-40 שראית את כל הלונה פארק, אז אולי תבחרי איזה נדנדה קטנה. תגידו לי, כמה משוגעים אפשר להיות? כאילו, אתה יודע עם איזה שריטות אתה מחתן את הבת שלך? שהיא כל כך הייתה בכזה לונה פארק של גברים וחיים? אתם יודעים ש-70% מבנות ישראל היום בחוץ מכורות לסמים? אתם יודעים שדור שלם של בחורות זה כבר, סבתא שלי בחיים לו לגמר שחר. היין הכי חריף שהיא שתתה זה 100% תירוש ענבים. היום בחורה, כבר אתה בעל הנלן זה, אתה מביא לה ערק, לימונדה או, אתה יודע מה שם, ג'ון, ג'ון, טוני, מוני ומוה, בית, בית, בום, בם. היום אתה מביא לה את זה, היא אומרת לך, מה זה מה שהבאת לי? אתה יודע מה הילדות היום אוכלות, רואות, שוטות, בולות? כדורים של סוסים. במקום שהבת שלך בגיל 18, 19, 19, תנסה, תבנה משפחה, תדאג לבעלה, תבנה את החיים שלה. במקום לצאת למועדונים ולהתחרפן, אז היא תעשה את המועדון היפה שלה בבית עם בעלה. במקום לתרום את כל הגני שעשועים, אז יהיה לה את הגן שעשועים הפרטי שלה. זה מה שבעל הנהלן, הסבא וסבתא שלנו חיו לדורי דורות, מאבות אבותינו, עד הדור הזה. ובדור הזה אני רואה אפילו דתיים, לצערי, לא מדברים על זה. לא מחדירים למוח וללב של ילדים כמה זה נכון לחיות חיים שכאלה, ולא איך שנראים היום ככה, השם ירחם. דיברתי עם בחורה בת 31, היא אמרת לי, אני עדיין ממתינה לאחד והיחיד. אמרתי לה, אבל למה עד עכשיו לא התחתנת? אמרתי לי, לא, אני גדלתי שעד שאני לא אראה הכל ואיתה מהכל, אני צריכה לצאת מהעולם שאני שבעה. והצבעה אמרה לי עוד לא. רבותיי, מי שחושב שהוא יהיה שבע, שישכח. בעולם הזה אין שובע. ההפך, בעולם הזה ככל שאוכלים יותר, נהיים רעבים יותר. מי שחושב שהוא יותר יוכל, ומזה שהוא יותר יוכל, הוא יהיה יותר שבע, הוא טועה. בעולם הזה, ככל שתרעיב את היצר והתאווה שלך, אתה תהיה יותר שבע אם תרעיב. אבל אם תסביע את היצר שלך, אתה לעולם לא תהיה שבע. היום דיברתי עם זוג חילוני לגמרי, אני והבן שלי היינו באיזה פגישה. אז שאלתי אותו, פלוני, אתה חושב שאם היו לך 1,000 נשים ביום, אתה חושב שהיית מאושר יותר? אמר לי, לא, אני יודע שהייתי יותר מתוסכל. כי בסוף צריך לחיות עם אחת. אז אם תחשוב שיותר עושה יותר כיף ויותר טוב, אתה טועה. ההפך, יותר יגרום לך להיות יותר רעב, ואף פעם לא שבע. ההפך. זה מה שאנחנו מפספסים בחינוך הילדים של דורנו. אבא חכם מדבר עם הילדה שלו מגיל קטן. אני מחכה לראות אותך נשואה החיים שלי. מחכה שתביא לי את התינוק שלך. אני מחכה שניצא ביחד. זה ככה, זה ככה מחנכים ילדים. היום כמעט אף משפחה לא מדברים על דבר כזה. לא, יש זמן לדבר, לא נכון. אתה לא מדבר איתם על מה שצריך לעשות בינה לבינו. אתה מדבר שצריך להתחתן מוקדם, שצריך להקים משפחה מוקדם, שצריך להביא ילדים כמה שיותר מהר.
אתה יודע, אתה יודע מה זה ילד בן 20 לצורך העניין, אבא לילד? אתה יודע שהוא מתבגר ב-20 שנה? לא בפנים או בפיזי. הוא לא נהיה עייף בן 40. הוא פשוט נהיה הרבה יותר בוגר ממה שהוא צריך להיות, שהוא בן 40 רווק. כי לעולם אדם לא יכול להשתנות בתור אדם, עד שהוא לא הופך להיות מגבר לאבא. גבר זה שאני גבר. אבא זה שיש לי ילדים. אבא וגבר זה לא דבר דומה. ברגע שיש לך ילדים, יש לך אחריות. כשיש לך אחריות, אתה שוקל דברים. אתה אומר, וואלה, אני לא אפגע בזה. למה אם אני אפגע בו? הילד שלי ייפגע. כי בחיים זה קרמה. יש מידה כנגד מידה. אז פתאום אתה שוקל דברים. אתה עושה חשבונות לדברים. שתבינו, זו נקודה שהייתי חייב לגעת בה בפתיחת השיעור שלי כאן. בנקודה שהרבה מפספסים את זה בדור שלנו. כמה זה חשוב לחנך את הילדים שלנו, לחנך אותם, להקים משפחה, שמשפחה זה לא תא, זה כן, זה ערך עליון, זה הגויים היו מתקנים בנו. אז זה דבר ראשון שהיה לי חשוב מאוד לגעת בעניין של נישואים מוקדמים, לא כאלה מוקדמים, כן, אבל לדור שלנו זה נקרא מוקדם, אבל נישואים מוקדמים, נישואים שהילד יוצא בניילון, בלי שריטות. לחשוב שחס ושלום הבן שלי היה 6 שנים, מטייל בחוץ. ב6 שנים האלה עד גיל 24, מגיל 18 היה מטייל בחוץ. וב6 שנים האלה, אני לא צריך להגיד לכם ב6 שנים מה מספיקים היום. הגזמתי שאמרתי 6 שנים, 6 שעות זה יותר מדי. אז בוא נגיד 6 שנים. נחשוב 6 שנים, 10, נגיד 10 חודשים עם זה, הזאת. חודשיים עם זאת, חודש עם זאת, סטוץ עם זאת, פה עם זאת, שם עם זאת. ואז הוא כבר חווה, נשרת, רעה. ושהוא יתחתן, הוא בחיים לא יפגוש את זאת שיש בה את כל הקולקטיב של כל הטובות ביחד שהוא פגש. זאת אומרת, הוא תמיד יחיה עם שריטה, עם זאת היה לי ככה, עם זאת היה לי שם ככה, עם זאת חוויתי ככה, ועם זאת ככה, והילד גודל שרות לכל החיים ואומלל. למה? מרוב החוויות שהוא חווה, מרוב החוויות שהוא עבר, מרוב הסריטות שהוא נשרט, הדיסק שלו אף פעם לא ילך חלק, תמיד ייתקע לו. אז לשמור על ילד טהור וקדוש, זו זכות, זו מצווה, זה ערך עליון. לחתן אותו מוקדם, זה מזל גדול, במיוחד עם אישה טובה, ואת הבת שלך עם גבר טוב, זה זכות ענקית בחיים שלך. אז ראשית, נצא אחרי השיעור הזה, לא סיימתי. נצא להתפלל על זה, שנזכה לחתנים וקלות טובים. לא שזה מגיע הזמן נתפלל, אלא כבר היום נתפלל, שנזכה שלילדים שלנו יהיו, תהיה זוגיות טובה, נזכה ללמד אותם ולדבר איתם, ושנתפלל עליהם, שיזכו לצאת מהבית, מהבית שלנו, לחיים טובים משלהם, אמן ואמן. אז זה דבר ראשון שנגעתי בו בשיעור הזה, אני שמח. ואני עובר לדבר השני שאני רוצה להתמקד בו. קהל קדוש, סיפרתי את זה באחד השיעורים שלי לאחרונה. לפני 3 שנים לערך, אני יוצא ממסיבה מסוימת בבית ספר נר שמואל של הבן שלי, הקטן ליד. ובא אל הילד שאני מאוד אוהב, שהוא גם היה בן בית שלנו. ובכה ואמר לי, הרב, אבא שלי לא אוהב אותי. ואני מכיר את אבא שלו כי הוא חבר שלי, ואמרתי לו, אין דבר כזה, אבא שלך מטורף עליך. אבא שלך חולה עליך, ויותר מכל האחים שלך, אבא שלך אוהב אותך הכי הרבה. אומר לי, לא, הרב, אבא שלי לא אוהב אותי. אני באותו רגע הרמתי טלפון מהבית ספר, יצאתי החוצה, קשרתי לאבא, אמרתי לו, פלוני, אמר לי, מה, רונן, אחי, מה נשמע? אמרתי לו, סר, כפר עליך, תקשיב. נכון שאתה אוהב את הבן שלך, את כל, אני יודע שאתה אבא טוב, אבל תגיד לי, אתה אוהב את הילד הזה? מה זה השאלה הזה, רבן, מה זה השאלה? בגלל שאני לא שם? לא כפר עליך, חס שלום, לא בגלל שאתה לא פה. אומר לי, אני לא שם, הוא יודע, אני אמרתי לו, אני נכנסה לי איזה עבודה, אני חייב, כפר עליך. לא, כפר עליך, אמרתי לו, פלוני, אני נשבע לך, לא לזה התקשרתי לך. בטח לא מאשים אותך שאתה לא פה. הלוואי היית פה, אבל אתה לא פה, לא לזה אמרתי לך. אז למה אתה שם אני אוהב אותו? ברגע שאני אוהב אותו. אמרתי לו, אתה יודע שהוא מרגיש שאתה לא אוהב אותו? מה אין דבר כזה? מה הוא לא רוצה הוא מקבל? מה הוא לא מבקש הוא מקבל? הכל נותן לו.
ואז שאלת את השאלה של השאלות שאף אחד לא מבין אותה. אמרת לו שאתה אוהב אותו? למה צריך להגיד לו מה? הוא לא יודע מה, לא ברור מה. אמרתי לו, לא, כפרה עליך, לא ברור. ילד בן 13 לא יודע שאתה אוהב אותו. לא, הוא יודע ש... לא, הוא אמר לי, עכשיו אבא שלי לא אוהב אותי. מה? נשבע לך. הוא לא אוהב, הוא אמר, אתה לא אוהב אותו. אבל זה לא נכון. אמרתי לו, תבין, ילד, מה זה ילד? ילד לפי איך שגידלת אותו, ככה הוא גודל. איך כתוב על האדם? עץ השדה. כי האדם, עץ השדה. ראיתם פעם עץ עקום? שיוש, ראית פעם עץ עקום? אתה יודע למה הוא עקום? כי הוא גדל עקום. אם היו שמים לו איזה עמוד עץ וקושרים אותו, הוא היה גודל ישר, ואז אתה מוריד את הקשירה, הוא גודל כבר לבד. אדם זה כמו עץ. אם אתה מההתחלה לא שתלת אותו נכון, ולא השקטת נכון, ולא טיפחת אותו, ולא שמת עליו מים וחום ואהבה, הוא יגדל עקום. במיוחד שלא ישרת אותו שצריך. צריך גם ליישר ילד, צריך לדעת גם להניש ילד. לפעמים אתה יודע, ילד מרביץ לאמא שלו שהוא קטן, נותן לה סתירות שהוא קטן. אוי ואבוי אם האמא לא מענישה את הילד הזה. אם היא תתן לילד הזה להבין, זה בסדר, מותר לך להרביץ כתתרתן, הוא ירביץ לה גם שהוא יגדל, הוא יעשה טרור בבית. אמא שרואה שיש ילד שהוא קצת אלים או מרביץ, באותו רגע לעצור את זה, בכל דרך. צריך לחנך אותו. למה? זה כבר, העקמומיות שלו מתחילה. אם אתה לא לוקח ומיישר אותו, הוא גודל לך עקום כל החיים. זה שעכשיו הענשת אותו והוא בוכה, זה שעכשיו לקחת לו משהו והוא צורח, אתה הטבת איתו. זה שעכשיו הוא נגע במה שאסור, הוא הרביץ למישהו, ונתת לו מכה קטנה ביד והוא צורח, עשית טובה איתו. חוסך שבטו, שונא בנו. רק אם אתה שונא אותו, תשאיר אותו מרביץ וכזה מופרע. למה? אתה הורס אותו. לכן ילד, הוא גודל על פי מה שנותנים לו, להבין שזה מה יש. רוצה גלידה? קבל. רוצה הזה? קבל. אז הוא חושב שכל מה שהוא רוצה, הוא צריך קבל. ילד לא מבין שאתה אוהב אותו. הוא לא יודע שאתה אוהב אותו. ילד צריך לשמוע מאבא שלו, אומר לו, כפר עליך, אני אוהב אותך. אתה הילד הכי אהוב אצלי. אני מטורף עליך. אין בעולם מישהו שאני אוהב יותר ממך. עכשיו הוא יודע שאתה אוהב אותו. כי ילד לא יודע להבין אם אתה אוהב אותו או לא. כי זה שאתה נותן לו, זה נראה לו שאתה חייב לתת לו, כי אתה אבא שלו. תפרידו בין מה נתתי לו לבין מה אמרתי לו. ילד גודל מהעיניים, ממה שהוא רואה. אבל ילד, כדי להבין שאוהבים אותו, צריך לשמוע באוזן שאבא אוהב אותו. אתה יודע כמה ילדות מסכנות באות לשיעורים שלי ואומרות לי ובוכות לי שבחיים שלהם הם לא שמעו מילה טובה מההורים שלהם? ואני שאלתי, למה? אמרו, לא יודעת. אף פעם אבא שלי לא אמר לי מילה טובה. אתה יודע, רוב הילדות האלה מגיעות לזנות עם ערבים, חזרו מהכפר, סמים, אלכוהול, הן לא מוצאות את עצמם, הן מחפשות את מה שלא היה להם בבית. ושאתה שואל את האבא, למה לא נתת לחום ואהבה? הוא אומר, נתתי. מה זה נתתי? מה נתת? מה, היא ביקשה ממני, זה נתה, שילמתי, אמרה לי, צריכה את הוויזה, העברתי, הוציא הראשון, עשיתי לביטוח. אתה חושב שבזה קונים ילדים, שיוש? לא. לא קונים ילדים, עשיתי לו ביטוח, קניתי לו אוטו. ילד בסופו של דבר אתה קונה אותו ושומר עליו בזה שהוא יודע שאתה אוהב אותו. בזה שהוא יודע שאם יש מי שיתעסק איתו, אתה תמחק את מי שנגע בו. בזה שהוא יודע שאתה, הוא הכי יקר לך בעולם הזה. ילד, זה שאתה קונה לו ויש לך, כפר עליך שתמיד יהיה לך. זה שאתה מרעיף עליו עושר, אשריך הצדיק שלי. אבל ילד צריך לדעת, אבא שלי, חבר שלי. אבא שלי מחבק אותי. אבא שלי בוכה שכואב לי. בא אליי בחור, לא מזמן. מסכן. אני לא מאשים אותו כי הוא כזה, הוא גדל עם אבא כזה. אז הוא קיבל טבע שאם למישהו קשה זה בסדר. שיתמודד, הוא צריך את זה. אמרתי לו, למה? זה ילד שלך. אומר לי, ככה גדלתי. שהיה לי קשיים, באתי לאבא שלי. אמרתי לו, אבא, מציקים לי בבית ספר. אז אבא שלו היה עונה לו, מציקים לך? תתמודד. כשהוא גדל, אז אבא שלו אמר לו, הוא אמר לאבא שלו, אבא, חסר לי 300 למשהו. חסר לך? לך תעבוד. הוא גדל עם זה שתמיד הוא צריך לדאוג לעצמו ולהסתדר.
בסדר, אתה יודע מה, ככה גדלת, מת השם. אבל יש לך ילד היום, בא אומר לך, מציקים לי, זה לא דור להגיד לו תתמודד. זה אם עכשיו לא תפל בו ולא תעזור לו, הוא יכול להתאבד. הוא יכול לגמור את הסיפור שלו. זה לא דור של פעם, חיינו, לא משנה איך ואימה, באיזה תנאי חיינו. היום ילד קצת לא טוב לו, הוא בחמש דקות עושה חיפוש בגוגל, אחרי 10 דקות הוא כבר לא כאן. שתבינו, אנחנו בדור אחר לגמרי. אנחנו בזמנים שונים לגמרי, אנחנו ביצרים מטורפים לגמרי, אנחנו בדרך סלולה, במדרון, לתוך העומק של העומק של השחור והאפור והיחס, שאם לפחות בבית שלנו לא נעצור את זה, אנחנו נקבל את התוצאה המרה הזאת בבית שלנו. ילד, אתה צריך לעטוף אותו במעטפת חום ואהבה. יש לו משהו להגיד, אתה חייב להקשיב לו. גם אם הוא מטומטם, ילד קטן אומר דבר של טמטום. הוא ילד, גם אתה היית מטומטם. ואתה חייב בכובד ראש להקשיב למה שהוא אומר. ברגע שאתה מקשיב לילד שהוא מדבר, אז אתה נותן לו משקל להבין, וואלה, גם לי יש זכות דיבור. גם לי שומעים בבית. גם לי פה מישהו מקשיב. אז גם מחר שאתה דבר, גם לך הוא יקשיב. היום יש הורים, הילד מתחיל לדבר, אתה ילד. אתה לא יודע מה אתה אומר, אין לך זכות דיבור. כל הזמן משתיקים ילדים. כל הזמן משפילים ילדים. כל הזמן דורכים על ילדים. זה לא חינוך. זה לא חינוך. בטח לא לדור שלנו, באף דור זה לא חינוך. בטח לא לגדל ילד בריא. ילד צריך לדעת שאם הוא רוצה להתבטא, יש לו איפה להתבטא. יש לו אוזן שומעת, יש לו עין רואה, ויש לו לב שמרגיש אותו. אם ילד יחיה שלהורים שלי אין לב להרגיש אותי ועין לראות אותי ואוזן לשמוע אותי, אתם תקבלו יצירה תוצרת שלכם, made in שלכם, של ילד מתוסכל, אומלל, מסכן, עצוב, ממורמר, שעושה את כל הטעויות שיש בעולם. כי מי שהיה חייב וצריך לשמוע ולעזור לו ולהכווין אותו, לתת לו עצה ולתת לו משקל שהוא שווה, לא היה שם בשבילו. לא לזלזל בילדים. גם אם זה נראה לך מטומטם ודבילי ומפגר מה שהוא אמר. הוא ילד. הוא צריך להגיד. יש לו מה להגיד. אתם יודעים, אחד הדברים שאני ממוקד בהם תמיד עם הורים, זה אף פעם אל תשפילו את הילדים. אף פעם. הורה שמשפיל את הילד שלו, שידע. הילד הזה כל החיים יחפש להוכיח שהוא טוב יותר מה שעשית ממנו. וכדי להוכיח הוא יעשה הרבה טעויות בדרך. אל תנסו לגרום לו להוכיח שהוא יותר טוב ממה שעשית ממנו. בבקשה ממכם. כי אם תשפילו אותו ותדרכו עליו ותרמסו אותו או תקטינו אותו, הוא יצא לפשע, הוא יהיה סוחר, הוא יהיה עבריין. הוא יעשה הכל כדי להוכיח לכם שאתם טועים. או, במקרה הגרוע יותר, הוא יצדיק אתכם. וכדי להראות לכם שכנראה אתם צודקים, כי כנראה אתם צודקים, אז הוא יישאר כזה אפס קטן, מוקטן ומפגר. ואז קיבלתם ילד דפוק בבית, שמי שדפק אותו, זה רק אתם. אז בבקשה ממכם, בנגיעה השנייה שנגעתי פה בשיעור ה... מבחינתי החשוב והמתוק, זה נגיעה שנייה מתוך 3 נגיעות שאני נגעתי, נוגע בשיעור הזה, והנגיעה שנגעתי פה כרגע, והיה לי מאוד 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 חשוב, זה להתייחס לילד, לפרגן לילד, להגיד לילד שאתה אוהב אותו, לדבר איתו, להקשיב לו, לא להקטין אותו, לא לזלזל בו, וכל החיים לדעת. הנפש של הילד זה בדיוק כמו עץ קטן. דריסה קטנה והוא לא קם. קח את העץ הגדול הזה. כנס בו עם הראש לחייכיו. תן לו שריטה עם סכין, הוא ימשיך לגדול. אבל כשהוא היה קטן, אם היית נוגח בו, היה נופל. שריטה קטנה והוא לא גודל. עץ גדול, קשה להפיל. עץ קטן, קל להפיל. אדם הוא עץ השדה, כמו ילד. שאתה מקטין ואתה משפיל ואתה שורט ואתה חורט, ילד קטן הוא לא יקום יותר כמו עץ קטן שלא קם אחרי שדורכים עליו.
אל תעשו את זה. אל תעשו את זה. אל תעשו את זה גם שהם גדולים. אבל בטח לא שהם קטנים. אז זה דבר, נגיעה שנייה שמאוד היה חשוב לי לגעת בדבר הזה בשיעור. ודבר שלישי ואחרון. דבר שלישי ואחרון לשיעור המתוק הזה כאן. דיברתי על הכוונה של ילדים מקטנותם לחיים נכונים וטובים, שזה משפחה. דיברנו על חינוך, לחנך את הילדים נכון ביחס ואהבה. ופה בנגיעה השלישית זה נגיעה דווקא על הזוגות, שלא על זוגיות. אולי קצת זוגיות, אבל על זוגיות מול הילדים. אין לכם מושג כמה זה חשוב להיות זוג שנותן לילדים שקט ושלווה. כי אחד הדברים שיכולים לפגוע מאוד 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 בשלווה של הילד ולגרום לו להיות עצבני, זה שהוא רואה זוג הורים עצבניים. שתדעו לכם, ילד, אולי הילד הכי מסכן בעולם, עם בעיות נפש אדירות ועצומות. ואני קורא לכם רק מקצת הדברים שהילד הזה מגיע לתוצאה הזאת, ממה שתכף נבין ממה. ואם מצינו בנער, כשילדותו עברה עליו, הנער היה פעם ילד, עבר הילדות שלו, הוא כבר נער. וכשמצינו בנער הזה שילדותו עברה עליו, מצינו באותו ילד, בנער הזה, מצינו בו כעסים רבים. יש בו כעסים רבים. ותסכולים משונים, יש בו גם מתוסכל. מתוסכל. וילד זה, אומר הרב, דו לכם שילד זה הוא ילד אשר נלחם בעצמו עם עצמו כל ימי חייו. זה ילד שאתה רואה אותו שהוא עצבני ומתעצבן, והוא מתוסכל ופתאום מדוכדך. זה ילד שסובל, כמו שאומר הרב, מעליות וירידות, up and down. ויש לו מין סוג שבחוץ קוראים אותו מניה דיפרסיה. בחוץ קוראים לזה מניה דיפרסיה. זה אדם שעכשיו בדיכאון, ואחרי זה הוא פתאום שמח. ואחרי שהוא שמח, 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 מה שבטוח הוא הולך להיות בדיכאון. זה ככה קוראים לזה בחוץ. אבל לא כך אצלנו. אנחנו לא קוראים לזה מניה דיפרסיה. אלא קוראים לילד הזה שסובל מעליות וירידות. יש לו עליות וירידות. ויכול בוקר אחד לקום ולהיות שמח. ובאותו לילה שמח לישון הולך הוא, וקם עצוב הוא. אומר הרב, מאיפה כל זה? הוא אומר, כל העצבים שיש לו, כל הבלבולים שיש לו, כל העליות וירידות שיש לו, כל מה שיש לו, זה מבית אשר ראה בו הורים כועסים, מקללים, עצבניים, ומנמיכים ומשפילים, ומורידים זה את זה. ילד שגודל לאבא ואמא רבים ומתווכחים, זה ילד מסכן. זה ילד שבלילה ירטיב לך את המיטה עד גיל 19. זה ילד שיצטרך טיפולים נפשיים שהוא גודל. הוא יצטרך שיחות תיקון, אם בכלל יהיה אפשר לתקן אותו, על מה שההורים שלו, הלא אחראים האלה, עשו מולו. אם היית רגע אחד חושב, שבתור אדם בוגר שיוש, לראות אבא ואמא רבים, כמה זה כואב, תחשוב מה ילד, שהוא חסר אונים, חסר כוח בידו, ואינו יכול לו, הוא לא יכול לבוא להפריד, כי הוא יקבל גם סתירה ומכה, והוא גם פחד, כי יש פה אבא גורילה לעומתו. אתה יודע, אומר הרב, שהחוסר אונים של הילד שבו הוא גודל, הוא גדול יותר מהמשבר שיכול לעבור, כשהוריו רבים כשהם גודלים. למה? אתה גדול, רואה את אבא ואמא טועה, אתה יודע מי טעה, מי לא טעה. אז אתה יודע, וואלה, אתם ככה מתנהגים, וואלה, אני לא בא. וואלה, אתה ככה מתנהג אליה, אז אבא שלך ישתנה, וואלה, הבן שלי הגדול ככה אומר לי, אתה מבין? שילד קטן הוא חסר אונים. אין לו דעה. הוא לא יכול להפריד. הוא לא יודע מי באמת טועה. הוא לא יודע באמת מי אשם.
אז מתחיל להיות לו שנאה, למה הבאתם אותי לעולם הזה? מה עשיתם לי שאני השם? למה אתם רבים? אומר הרב, ורוב הפעמים הילד מגיע לנחיתות כזו שבשאול תחתיות נמצא נפשו, שבטוח הוא כי הוא הסיבה לכך שהוריו מתקוטטים ביניהם. ילד שההורים שלו רבים, הוא בנפש שלו חושב, כנראה זה בגללי, משהו קשור בי, עשיתי משהו לא בסדר. וילד זה גודל ברגישות רבה, ורגשי נחיתות ברמה שקשה יהיה לתקנם בעתידו אשר יגדל ויהיה כבר נער. בשפה שלנו, כפרה עליכם, אתם, אני אוהב אתכם. אני אומר את זה לעצמי, אני אומר את זה לכולכם. אני לא אומר את זה כי אני, חס שלום, אני לא בא להתנסות על אף אחד. אני בא ללמד וללמוד מהחיים, וללמד לחיים את מה שלא ידענו, או לא הבנו, או לא השכלנו עד היום. בשביל זה יש שיעור תורה. לא הזמנתם אותי שאני אבוא לעשות פה כל מיני, לא באתי לפה לעשות חפלה ולא תיקונים ולא קמאות. באתי לפה לתת שיעור לחיים. כדי שהילדים שלנו וגם אנחנו נצא יותר שמחים, מאושרים ולא אומללים ומסכנים. כי ילד שגודל להורים רבים, להורים מתווכחים, להורים שרבים כמעט בידיים, זה הילד הכי מסכן בחיים שלו. תעשו הכל. אני מבקש מכולכם, תעשו הכל בחיים. לא משנה לאן הגעתם. רוצים לריב? לא ליד הילדים. רוצים להתווכח? לא ליד הילדים. יש לי ילד בן 12 וחצי, לפני בר מצווה. אומר לי, מי ייתן ואני לא אגיע לבר מצווה שלי. ילד בן 12 וחצי. אומר לי, אני מה זה רוצה, לא רוצה בר מצווה. אני אומר לו, למה? הוא אומר, גם שם ההורים שלי יריבו. ילד מסורתי, דתי. אומר לי, הרב, אתה מדבר, דיברת פה על שבת? אני שונא את השבת, הרב. אני רוצה שהשבת תישרף, אני לא רוצה שבת הרב. לא רוצה שבת הרב, אני אומר לו למה? הוא אומר כל יום, כל שבת, כל פעם שהשבת מגיעה, אני יודע שההורים שלי הולכים לריב. תבין מה עשו להורים לשבת. ההורים שלו שמו לו שיהיה שבת, זה גיהנום. והתורה קוראת לשבת מעין גן עדן. תבין כמה ההורים אשמים בסריטה של הילדים. אין לכם יום אחר לריב, על מה אתה רב יום שוגע? על מה את רב היה משוגעת? וואלה, את רואה אותו עכשיו פסיכופת, עלה לו, מה את עונה לו? טוב, אם את לא מסוגלת ולא מסוגלת, טוב, לפחות תחשבי על הילדים, למה את עונה לו? אתה יודע מה זה ילד גודל שאבא ואמא רבים? תראה, אני קורא לכם את הסוף של השיעור. ויש החושבים והטוענים במוחם הצלוי, יש כאלה שחושבים וטוענים במוחם הצלוי, מה זה הצלוי? בשפה היפה, המוח השרוף שלהם, שאם קטן הוא הילד, אינו מבין מאומה. אם הוא קטן, הוא לא מבין. אומר הרב, אך תדע, שדווקא בעודו קטן כעץ, מבינו ונפשו מבינה, ובתוך התת מודע שלו, תמיד יהיה שאבא ואמא שלו, זה זוג שעושה לו גיהנום בבית שלו. ילד לא צריך לשמוע ריבים. ילד לא צריך לראות את ההורים רבים. כל ילד שתיקח אותו, יש לו משאלת לב אחת. כך אומר הרב. לראות את ההורים שלו, שמחים, מדברים ומסתדרים. דואגים זה לזה, אוהבים זה את זה, וכך ודאי הוא שיצא אותו הילד לחיים טובים. קהל קדוש. עוד נקודה, שיו, שרציתי לגעת בה והצלחתי בשעה הזו של השיעור. אמרתי, אני אעשה את זה קצר, אבל בסוף השיעור הזה לקח לי את השעה הזו, ואני רוצה להגיד לכם משהו, אהובים שלי. כל האורחים, המארחים והמשפחה, משפחת יעקב היקרים, וכל מי שבא לכבד אתכם ולשבת כאן היום, לא באתי לתקן אתכם, לא באתי לתקן את העולם. אני בשיעור הזה מדבר מהלב שלי, בשביל כל אחד ואחד כאן. אחד, בשבילכם בתור זוג, אל תריבו. למה לריב? מה זה נותן? זה לא נותן שום דבר. זה לא מוסיף כלום. ההפך, תהיה חכמה, תשתקי, ותרי, אחר כך תשבי ותלבני. תהיה חכם, אל תדליק את האש שכבר קיימת. אל צריך אותך עכשיו גבר פלוס בריבוע. בסוף ראיתי כמה משפחות נהרסות מזה. בסוף או שני הצדדים בוכים או צד אחד בטוח בוכה.
אבל מישהו בוכה שם. תאמינו לי, אני אומר לכם מהחיים שלי, בסוף אדם שהורס את הביחד, בסוף זה שהורס הוא הכי מצטער. בתוך תוך הלב והמוח של כל אחד, כולם יודעים מי השם. ותאמין לי, גם שתודה שאתה השם, זה כבר לא יעזור לך להחזיר את מה שהיה לך, כבר לא יתגשם. אז למה להרוס ואז להחזיר? למה לשבור ואז לאסוף? למה לנפץ ואז להדביק? תמיד יראו את הסדקים. שנית, לא תמיד תמצא את הפירורים. שלוש, לא תמיד אפשר להרכיב את מה שנשבר. ארבע, יש דבר שנשבר יותר קשה משניכם. זה הילדים שלכם. אז תהיו אחראים, תהיו בוגרים, תשבו לעצמכם, שגם אם אנחנו רוצים לריב ורבים, אחד, לא ליד הילדים, שתיים, מריבים לא יוצאים דברים טובים, אז למה לריב אם אנחנו אוהבים? יש משפט מטומטם שאומרים, בלי מריבה אין אהבה. זה משפט של כמה חולנים, פגרים, גם עם כובע, זקן ופאות שמעתי, כאלה כמה... יש מריבה ויש ריב. נכון שריב זה לא טוב ומריבה זה משהו אחר, לא נסביר את זה כרגע. אבל שתדעו לכם, אפשר שיש אי הבנות. אפשר שיש ויכוח שלא מסכימים. אפשר. אפשר, זה נורמלי. אני באתי מבית אחר, מנטליות אחרת, את באת מבית אחר, מנטליות אחרת. אני יש לי תובנות שונות, לך תובנות, זה בסדר. לכן אין זוג מושלם, יש זוג שמשלים. אין, אני מושלמת. את לא מושלמת? הייתי אומר, אבל לא, לא פה. והוא בטוח שהוא אין עליו בעולם. הוא, לא, אין, לא תמצאי טוב ממני. נכון, טוב ממך אני לא אמצא, הרבה יותר טוב ממך אני יכולה למצוא. אבל זה דמיונות של אנשים. משחק אותה, אני המושלם. אתה לא מושלם, אתה אולי מוש. מוש השור. אתה אוהב לנגוח. וגם את לא כזאת מושלמת. את לא למת ולא שלמת. אבל אפשר להשלים אחד את השני. אפשר במקומות שדעת שקשה לו, להקל עליו. במקומות שהוא דפוק, לשחרר אותו. במקומות שאתה יודע שהיא דפוקה, שחרר אותה. במקומות שאתה יודע שהיא מתוסבכת, תן לה. אתה יודע שהיא חולת ניקיון, תן לה שתנקה. תן לה, מה לעשות, שנקה. היא רוצה שתלך בבית עם סמרטוט מתחת הרגליים, כי לא, שלא יהיו סימנים. בסדר. אתה יודע כמה גברים בוכים לי שהוא בא הביתה, והבית חולות? מה אתה עושה? כל אחד יש לה שריטה. קח את השריטה לצד הטוב. יש שריטות שהן לא טובות. אבל נגיד זו שריטה שאפשר איפשהו להבין אותה. אתה מבין? אל תגיד לחולה תיקיון, נמאס לי, שבר לי, נהנה. והיא גם עכשיו מה היא מתחילה להגיד? אבל מה אתה רוצה? תגיד תודה, יא כפוי טובה, אני נקה את הבית. מה? אתה היית צריך לקבל שם מסריחה, מסרוחה, סירחון, סרוחית, כל מיני משפטים שאין אותם בתורה אפילו, לא משנה. ואז הוא אומר, וואלה, היה עדיף עםך, אין לי חיים איתך, כל המגע וסמרטוט ודלי. למי אמרת סמרטוט? לא שמע נכון, למי אמרת סמרטוט? פתח לה את הג'ורה שלה, צריך להביא פומפה ל... עצור! עצור, קוש, קוש! יש לה שריטה, קח את השריטה בקטע הטוב כפרה עליך, שחרר! לא, הוא נלחם! שובר לה את המגב! תגיד לי, מה נהיית לי רמבו? אפילו רוקי נראה בן 95. די! אני לא, אני אלך איזה פה במתווה... תגיד לי, מה אתה רסר באמא שלך? תספיק! בא למישהו, איזה חצוף, איזה חצוף, באמא, איזה חצוף. מה אמר לי? זאת צריך לעשות לה רק מטבח בבית. זאת לא יודעת מה זה זה, מה זה זה. וואלה, חדר שינה עם מיטת יחיד צריך לעשות. היא כל היום במטבח. אמרתי לו, כפר עליך, אני מכיר אנשים שלא אכלו חודשיים בבית. על מה אתה מדבר? יש כאן אנשים אוכלים אצל אמא שלו עד היום והוא נשוי 12 שנה. מה אתה משוגע? מה קרה לך? קח את המטבח. תעשה לה מטבח יותר יפה. תעשה לה דלת מהמטבח לחדר. אני יודע, משהו יצירתי כפרה עליך. תהיה מה, תעשה את המ...
מחדר שנה צמוד למטבח, כפר עליך, דלת עם נגיחה, אני יודע מה. אתה מבין, הוא מחפש מה, אתה קח את הצד הטוב של הדבר הזה, לא, כל דבר, אני פה, אני, אתה כלום, עזוב אותך, אמא שלך. משחק אותה גבר, בסוף הגברים בוכים בלילה, די! יש לי, זכנתי שיעור, זה לא לעכשיו, אבל יש לי איזה מישהי, כל פעם אומרת לי, אין, הוא כזה, הוא כזה. קצת אוספים, קצת זה, איך שבא לו מישהו צריך עזרה, הוא ישר נותן לו. כאילו, הרב, מה איתנו? אמרתי לה, כפרה עלייך שנייה. חייבת כדור. זאתי, היא מלא, היא באה לי כל שיעור של היציאה, בסוף היא צוחקת. אמרתי לה, תראי, מה אני אעשה? יש לי זוגות שבאים אליי קבוע, כיתה טיפולית, באימא, סטס. אמרתי לה, תקשיבי, תארי לך שבעלך היה לא כזה. קמצן. באים אליו צריכים עזרה, מה אומר? וואלה, אין לי ואין לי, אני לא יכול לעזור. ולא עוזר. מה היית מעדיפה כזה בעל? אז הוא לארג', אוהב לעזור. אם מצחה הוא לא נותן לך? לא, לא אמרת שהוא לא נותן, ברור שהוא לא נותן לי. אבל לא יכולת לי יותר. שאני אקח אותך, לא יפה ככה, אתה אומר, לא יפה. עכשיו אני אומר לה, אני אומר לי, אבל הרב, אני אומר, תקשיבי, כפר עלייך. אתה יודע את הסיפורים אני שומע? אישה מקבלת מבעלה 100 שקל, הוא מבקש מן הקבלה. חוזרת מהמקולת, הוא רוצה את ההדפס של החשבוניות של לפני 200 שנה, עם המספרים הסגולים האלה. עם הקבלה שאתה קטנצ'י כזה, בלי זה. כזה את רוצה? יש לי בחורה, אבא שלה חסר לו 2,000 שקל לשלם איזה משהו. אסף את כל המשפחה, אמר, תקשיבו, אני חסר, זה כבוגר, חסר לי 2,000 שקל. מי שיכול לעזור לי, כולם הוא בטח, אבא, בטח, סבא. החתן ישב שם, או אבא ישב, הוא לא הציע אפילו את עצמו. מה היית רוצה אחד כזה? קמצן גרידי? לא היית רוצה. תהני מה שיש לך. זה הבעיה בזוגיות. תמיד מסתכלים על מה לא טוב אצלו, ומצד שני, שמישהו אחר מה היה אומר, הלוואי היה לי אחד כזה. אם היינו רואים את הטוב בצד של הטוב, היה הכל טוב. אנחנו תמיד רואים את הטוב רע, כי זה הטוב שיש לנו, אז הוא לא טוב לנו. עולם דפוק. שלא נהיה כאלה דפוקים חס שלנו. איזה כיף היה לי איתכם. שעה מתוקה הייתה לי איתכם. אחרי השיעור הזה אני רואה פה אנשים, אתה יותר לא רביתי ליד הילדים, שמעת? שמעת אחד אחד, שמעת אותי? אני אפרק אותך, עכשיו אני אריב איתך. איזה צדיק, איזה צדיק. והוא כזה עונה לה, צודקת, עונה לה לילדים, עכשיו הולכים הביתה, אומרים לילדה להתחתן מוקדם, בת כמה היא? בת 4. איזה קהל אתם, קרימינלים, באמא, אין, אין. חייב לספר לכם איזה בדיחה, חייב לספר לכם. חייב לספר לכם. שלושה מסטולים יוצאים ממועדון, סטלה חרפה, מה זה מסטולים? אימאלה, לא יודעים מימינם משמאלם. עושים ככה עם היד, עוצר להם מונית, עולים למונית. ההוא הנהג מונית, קלט שלושה מסטולים, הם ישבו מאחורה ביחד, כי פה אי אפשר לשבת. ישבו. אז אחד אומר לו, שומע? וואלה, זה שומע. אז השני אומר לו, הוא התכוון להגיד שאנחנו צריכים לרחום. אמר לו, לאיזה רחוב? אז השישי אומר לו, עזוב אותך רחוב, תגיע לאן צריך, כמה זה עולה? אמר לו, 50. אמר לו, בסדר, הניע את האוטו, הנהג מונית. כנראה זה היה הנחש נכבה שעוצרים, לא? הנהג מונית שהניע קלט שלושת המסטולים עם עצמם שם, לא אמרו לו רחוב, לא יודעים לאן, מה, אמר, אני אכבה את האוטו. חיבה את האוטו. אמר להם, חבר'ה, הגענו. אז המסטול הזה אומר לו, וואלה, אחי, תודה, יובה עליך, ביי. השני אומר לו, וואלה, אחי, דה לך, עשית את זה, אין עליך, הגענו בשלום, הלך. השלישי אמר לו, בוא, בוא, רגע, בוא, בוא, קלטתי אותך, הנהג מולי ניבל, מה עשה לו? פח, הביא לו סתירה. הנהג מולי אומר לו, תגיד לי, מה אתה עושה, אחי? אמר לו, זה פעם האחרונה שאתה נוסע ככה מהר. איזה סטלנים, איזה סטלנים, אני אחי הבקבוק. שני אוטובוסים יוצאים לרשב"י.
אוטובוס אחת חמות, אוטובוס אחת קלות. למה? הרב נתן הצעה, אם רוצים שלום, לכו לרשבי, תעשו שם ככה על הקבר, שמחה וזה, ותתחברו. אבל עד שתגיעו לרשבי, שלא תריבו, שני אוטובוסים. ברוך השם, באמת, הקשיבו להצעת הרב, נסעו לרשבי בשני אוטובוסים. בעלייה לרשבי, יש גם מדרון, יש ירידות, עליות. האוטובוס של החמות, עשה פנייה יותר מדי חדה, התהפך, נפל למטה לתאום, ופתאום נפל לתאום, בום! התפוצץ האוטובוס של החמות. כל החמות עלו באש. הקלות יצאו מהאוטובוס שלהם, מסתכלות, שומעות, אחת צועקת שמע ישראל, אחת צועקת חודו, אחת צועקת חודו, כל אחת צועקת, אחת אומרת בוג, זה אלוהי, פתאום שקט דממה, רע של אש כזה, של ניצוצות, כמו בלג בעומר, של המדורה, דממה. הקלות קלטו שכל החמות מתו. לא נשארה חמה אחת, חוץ מזה שהיא חמה אש, נשרפה, כולם אין חיים. פתאום אחת חייכה, השנייה מחייכת, השלישית לקחה אומץ חייכה, וכולם... אין על רשבי! אין, מה שהרב אמר קדוש, יודע מה הרב אמר. כולם צוחקות, מחייכות, נהנות, מה זה, עשו שם חפלה, שירי, שירי קדושה, אנחנו מאמינים, בני מאמינים, ואין לנו על מי להישען, כולם קדושות נהיו. פתאום קולטות מבחוץ, מהאוטובוס, מי שיושבת באוטובוס בוכה. עלו אליה, באו אליה, מה קרה? בוכה, בוכה, בוכה. עלו כולם אליה, חיבקו אותה, מה יש לך יום שמח, למה את בוכה? בוכה, צורחת, לא נכון, איך הוא עשה לי את זה? אז האמא אחורה מה אומרת, טוב, עזבו אותה, זאת הייתה לחמה טובה, מה אתם רוצים? וככה רבע שעה 20 דקות בוכה, צורחת, עד שהצבנו אותה, אמרו לה, מה? מה למה את בוכה? חמתי פספסה את האוטובוס. למה אני בוכה? חלי חמה טובה, איזה חמה טובה. תל אביב, יא חביבי, תל אביב. שיוש, חן, אני אוהב אתכם אהבה גדולה. אין מאושר ממני שאני נכנס לשיעור ורואה אתכם, וכשיוצא מהשיעור ואני עדיין רואה אתכם שם. אני אוהב אתכם אהבה גדולה. אני מודה לכם שהייתם חלק מהוצאות ותמיכה בארגון. הייתם חלק מזה שמזכים את הרבים, ויש עוד שיעור תורה בבית לעוד אלפים ועשרות אלפים ומאות אלפים שצופים בשיעור הזה, ומהשיעור הזה ייצאו שורטים ותקצירים ועוד דברים מדהימים. השורט האחרון שהוצאנו הגיע ל-150 אלף בטיקטוק, איזה 50 אלף אינסטגרם, משהו, לא יודע, 300 אלף כמעט בכל הערוצים, מדקה אחת שאנשים צופים, ועוד בפרטי רצים משיעור תורה כזה שיוצאים בו חלקים יפים שמחזקים עוד אנשים. והפעם מי שבגדר מחזק פה זה אתם, ומגיע לך תודה, מגיע לכם תודה מכולנו. אני מודה לכם. את ההקדשות שהקדשתי אני רוצה להגיד ולחזור, שכל מה שכתוב פה והקדשנו, הקדוש ברוך הוא ישמע ויקיים. מי שצריך רפואה תהיה לו, מי שצריך ישועה תהיה לו, מי שצריך זרע של קיימה, כולל אייל וליטל, בני שרה ופני, יהיה להם זרע של קודש וקיימה. מי שצריך שלום בית יהיה לו, מי שצריך חינוך הילדים שיהיה לו, מי שצריך שהשיעור הזה יהיה גם לילוי נשמת הקדושים והתיאורים שלו והקרובים שלו, שגם זה יהיה. וכמובן לא נסיים בלי להגיד תודה לחיילינו האהובים, שאני אוהב אותם אהבת נפש, שנלחמים מלחמת קודש, שיחזרו הביתה לשלום, בריאים בנפשם וגופם, שהקדוש ברוך הוא ישמור אותם ויציל אותם, ושבעזרת השם נדע בשורות טובות, ישועות ונחמות, ושבמלחמה הזו הקדוש ברוך הוא ינצח לנו את אויבינו, ובעזרת השם נשמע בשורות טובות תמיד, אמן ואמן. משפחת יעקב, שי וכן, תודה רבה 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 לכם, שתמיד תמיד ניפגש בשיעורי תורה ושמחות, אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל,
לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.